תודה רבה לאיציק ולאיתמר שבאו וסידרו לי את המרפסת והפכו אותה למרפסת יפה יותר ממקודם. הדנית הזאת חודשה, הציצים האלה חדשים, הועברו אליהם הציצי, שתי הציצי ננה, וכאן שוב עוד חול. זה הציץ שקיבלתי מתנה מאיציק, ומוציא פרחים יפים לבנים. זהו, מה שנותר לי זה ליהנות. גם בחורף אפשר ליהנות מהמרפסת.